היום אנחנו מתחילים את הפרק גרביטציה או כבידה. היום אנחנו מתחילים את הפרק גרביטציה או כבידה, זה פרק 13 בספר שלכם. נקח גרביטציה או כבידה, ונתחיל בזה שנתאר כמה חוקים תצפיתיים, חוקים שנצפו על ידי האסטרונום קפלר, והחוקים האלה ידועים על שמו בתור חוקי קפלר, והם כאמור חוקים תצפיתיים. זאת אומרת, קפלר היה אסטרונום, ביצע תצפיות על כוכבי הלכת, ומתוך התצפיות שלו הוא גילה איזושהי חוקיות או כמה דברים שמנוסחים בצורה של שלושה חוקים, חוקיות בתנועה של כוכבי הלכת, ואת זה הוא ניצח בחוקים שאותם אנחנו נאמר. אז החוק הראשון של קפלר אומר שכוכבי הלכת נעים באליפסה, במסלול אליפטי, כשהשמש נמצאת באחד המוקדים, באחד המוקדים של האליפסה הזאת הכוונה. כמה הערות ביחס לחוק הזה. קודם כל, ביחס למערכת השמש שלנו זה נכון, כוכבי הלכת נעים במסלולים אליפטיים וכך הלאה. כללית אבל, המסלולים של עצם שמימי אחד מסביב לאחר, הם לא חייבים להיות דווקא אליפסה, הם אליפסה כשמדובר במסלול סגור ושחוזר על עצמו וכך הלאה, אבל הם יכולים להיות במסלולים שאנחנו קוראים להם מסלולים של חתכי קונוס. זאת אומרת, כל המסלולים שמתקבלים מזה שאתה יכול לחתוך קונוס בצורות שונות, והמסלולים האלה יכולים להיות מסלולים אליפטיים, מסלולים מעגליים, כמובן שזה מקרה פרטי בעצם של אליפסה, אבל יכולים גם להיות מסלולים פרבוליים על פרבולה או היפרבוליים על היפרבולה. אבל ביחס למערכת השמש זה נכון שכוכבי הלכת נעים במסלולים אליפטיים. הערה שנייה ביחס לחוק הזה היא פשוט מתייחסת לדיוק התצפיות של קפלר, כי מסתבר שכוכבי הלכת במערכת השמש שלנו אמנם נעים במסלולים אליפטיים, אבל האליפסות האלה הן קרובות מאוד למעגלים. המסלולים הם בקירוב טוב מאוד מעגליים, זה אליפסות שהן פחוסות מעט מאוד, כן? והעובדה שהוא גילה שהמסלולים הם כן אליפטיים וניצח את הדברים בצורה זו, פשוט מראה על הדיוק המצוין של התצפיות שלו, שהוא הצליח לגלות את הסטיות הקטנות האלה ממעגלים. החוק השני של קפלר ידוע גם בשם חוק השטחים, והוא אומר את הדבר הבא, אני קודם אכתוב אחר כך נסביר. הרדיוס וקטור המחבר את כוכב הלכת עם השמש מכסה שטחים שווים בזמנים שווים. טוב, בכדי להסביר את זה אני אעבור לרגע ללוח מספר 2, ויש לנו דבר כזה. נניח שזה המסלול האליפטי, האליפסה שלי לא נראית הכי טוב, וכאמור היא גם מוגזמת, אין במערכת השמש
מסלול כזה לכוכבי הלכת. אבל נניח שהשמש נמצאת כאן באחד המוקדים וכוכב הלכת נמצא כאן, רדיוס וקטור זה הקו שמחבר את השמש, את המוקד עם נקודה על ההיקף, במקרה זה את השמש עם כוכב הלכת. עכשיו, מה אומר חוק השטחים? חוק השטחים אומר, כן, כאשר כוכב הלכת נע כאן, כן, נניח שבמשך זמן מסוים כוכב הלכת יתקדם מכאן לכאן, אז הרדיוס וקטור באותו זמן כיסה את השטח הזה. זה השטח שהרדיוס וקטור כיסה בזמן שכוכב הלכת יתקדם מכאן לכאן. עכשיו נניח שנסתכל בנקודה כשכוכב הלכת נמצא במקום אחר, שהוא נמצא כאן, ונסתכל על התנועה שלו במשך אותו זמן כמו שהסתכלנו כאן, ואז הוא יגיע איכשהו נאמר לכאן, כך שהרדיוס וקטור יחסה את השטח הזה. עכשיו מה שחוק השטחים אומר זה שהרדיוס, כוכבי הלכת נעים כך שהרדיוס וקטור מכסה שטחים שווים בזמנים שווים, כן? זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים אותו זמן כאן וכאן למשל, אז השטח הזה צריך להיות שווה לשטח הזה. הרדיוס וקטור מכסה שטחים שווים בזמנים שווים, מה שזה כמובן אומר למשל שבמקרה שאני כאן ציירתי, זה שכוכב הלכת נע יותר מהר כאן מאשר הוא נע כאן, כי הוא צריך באותו זמן, הרדיוס וקטור צריך לחסות את אותו שטח אפילו שזה כאן יותר קרוב. אז זהו חוק השטחים. עכשיו חוק השטחים מסתבר הוא איננו חוק טבע, הוא חוק תצפיתי שקפלר גילה אותו, אבל הוא לא חוק טבע אלא הוא נובע מחוק טבע אחר, הוא נובע מחוק שימור של גודל שאנחנו לא לומדים אותו במהלך הקורס המסוים הזה, אבל אתם תתקלו בו רבות בהמשך לימודי הפיזיקה שלכם, שזה הגודל שנקרא תן הזוויתי. אנחנו למדנו על תן הקווי ולמדנו שיש חוק שימור ביחס לתן הקווי, מסתבר שישנו גודל אחר שקשור עם סיבוב למשל שנקרא תן הזוויתי, וגם ביחס אליו יש חוק שימור. זאת אומרת, תן הזוויתי הוא גם כן גודל שנשמר, כשם שתן הקווי הוא גודל שנשמר. מסתבר שחוק השטחים הוא פשוט מקרה פרטי של חוק שימור התן הזוויתי. זאת אומרת, חוק השטחים כפי שקפלר גילה אותו הוא בעצם ביטוי לחוק שימור של הטבע, שהוא חוק שימור התן הזוויתי. טוב, אנחנו עוד נראה איך ניתן להשתמש בחוק השטחים הזה. עכשיו, החוק השלישי של קפלר, אני אתן לו ניסוח לא מילולי, סליחה, אלא אכתוב אותו בעזרת נוסחה. והחוק השלישי אומר את הדבר הבא: אם R זה המרחק הממוצע בין כוכב הלכת והשמש, ו-T זה המחזור של כוכב הלכת, R זה המרחק הממוצע בין כוכב הלכת והשמש, הממוצע כי אם מדובר על אליפסה, כאשר המסלול הוא מעגלי כמובן זה פשוט הרדיוס של המעגל, T זה המחזור של כוכב הלכת, הזמן שבו הוא משלים הקפה. אז מה שהחוק השלישי אומר, ש-4 שלישית חלקי T בריבוע, 4 שלישית חלקי T בריבוע, 4 שלישית חלקי T בריבוע, זה גודל קבוע, זה גודל קבוע לכל כוכבי הלכת, לכל כוכבי הלכת במערכת השמש. במקרה זה 4 שלישית חלקי T בריבוע זה גודל קבוע לכל כוכבי הלכת. זאת אומרת, אם אני לוקח כוכב לכת אחד, מסתכל על 4 שלישית שלו חלקי T בריבוע שלו, כוכב לכת שני מסתכל על 4 שלישית שלו חלקי T בריבוע שלו, היחס הזה הוא שווה
לשני כוכבי הלכת עם שניהם כוכבים במערכת השמש שלנו. לנסח את זה בצורה קצת יותר כללית, הדבר הזה הוא נכון לא רק למערכת השמש שלנו, אלא הגודל הזה למעשה הוא קבוע בשביל כל כוכבי הלכת שהם מסביב לאותו כוכב מרכזי. הגודל הזה הוא קבוע, 4/3 חלקי T בריבוע, הוא גודל שהוא קבוע לכל כוכבי הלכת שהם מסביב לאותו כוכב מרכזי. זאת אומרת, במקרה של מערכת השמש שלנו, כל כוכבי הלכת מסתובבים סביב השמש שלנו, אז 4/3 חלקי T בריבוע של כל כוכב לכת אחד שווה ל-4/3 חלקי T בריבוע של כוכב לכת אחר. שימו לב, 4/3 חלקי T בריבוע נניח של הארץ בסיבובה מסביב לשמש לא שווה ל-4/3 חלקי T בריבוע של הירח למשל שמסתובב מסביב לכדור הארץ. כי אמרנו שזה קבוע לכל כוכבי הלכת של אותו כוכב מרכזי. זאת אומרת, למשל, היחס הזה הוא קבוע בשביל כל הירחים של כוכב הלכת ג'ופיטר או צדק, כן? כוכב הלכת ג'ופיטר יש מספר ירחים, היחס הזה הוא קבוע בשביל כל הירחים שלו, כי כל הירחים שלו הם, יש להם לכולם אותו כוכב מרכזי שזה ג'ופיטר בעצמו. אבל וכנ"ל נניח כל כוכבי הלכת שמתאווים מסביב לשמש, היחס הזה הוא קבוע לגבי. אז זה החוק השלישי של קפלר. עכשיו, החוק השלישי הזה אנחנו נגלה שהוא נובע בעצם מחוק הגרביטציה העולמי של ניוטון, אם כי מבחינה היסטורית הדברים קרו להפך. זאת אומרת, לניוטון הייתה את התוצאה הזאת של קפלר, שהיא הייתה כאמור תוצאה תצפיתית, היא לא נבעה מאיזשהו חוק פיזיקלי, ועל סמך התוצאות התצפיתיות של קפלר, ניוטון בעצם ניסח את חוק הגרביטציה שלו. אז מבחינה היסטורית הדברים קרו להפך, אנחנו אבל היום נפעל בצורה הזאת, שאנחנו נראה שהחוק בעצם נובע מחוק הגרביטציה העולמי של ניוטון. אז יש לנו אם כך את שלושת חוקי קפלר, שהם כאמור שלושתם חוקים תצפיתיים, ואנחנו נעבור כעת ללוח מספר 1, ושם ננסח באמת את חוק הגרביטציה העולמי. בחוק הגרביטציה העולמי של ניוטון אומר את הדבר הבא, שאם יש לנו שתי מסות, וכרגע נדבר על מסות נקודתיות, מאוחר יותר אנחנו נראה מה קורה אם יש עסק עם מסות לא נקודתיות, אבל כרגע מסות נקודתיות. אז אם יש לי עסק עם שתי מסות נקודתיות M1 ו-M2 שנמצאות במרחק R אחת מהשנייה, אז כל מסה מושכת את השנייה, זה מה שחוק הגרביטציה אומר, בכוח F. כל מסה מושכת את השנייה, זאת אומרת כל אחת מרגישה כוח משיכה מהמסה השנייה בגודל F, ששווה לאיזשהו קבוע שתכף נאמר מהו, G כפול מכפלת המסות חלקי ריבוע המרחק ביניהן. כל מסה מושכת את הנקודתית מושכת את השנייה בכוח ששווה לקבוע G גדול, שזה הוא קבוע אוניברסלי, הוא קבוע בכל מקום ביקום וכך הלאה, הגודל הזה הוא קבוע, מכפלה של המסות חלקי ריבוע המרחק ביניהן. עכשיו כמה מילים על הקבוע הזה, היחידות וכך הלאה. נניח שאנחנו עובדים ב-MKS כרגיל, אז המסות נמדדות בקילוגרמים, המרחק נמדד במטרים, הכוח נמדד בניוטונים, G אז שווה בערך 6.67 כפול 10 במינוס 11, זה ביחידות MKS, כשהיחידות שלו תשימו לב יוצאות
ניוטון כפול מטר בריבוע חלקי קילוגרם בריבוע. כן, ניוטון מפה כפול מטר בריבוע חלקי קילוגרם בריבוע. אז ניוטון מטר בריבוע חלקי קילוגרם בריבוע, זה הערך של G גדול, שהוא כאמור קבוע אוניברסלי. ב-CGS אגב הגודל שלו יוצא 6.67 × 10⁻⁸, כשעובדים ביחידות CGS, זאת אומרת אם זה נמדד בגרמים, זה בסנטימטרים, זה בדינים, אתם יכולים בקלות לשכנע את עצמכם שהערך שלו כאן יוצא אז 10⁻⁸. אז זה חוק הגרביטציה העולמית. זאת אומרת, כל שתי מסות ביקום מושכות אחת את השנייה בכוח הזה. זאת אומרת, אם יש לי שתי המסות האלה, אני מסתכל על המסה הזאת, פועל עליה כוח כזה בגלל המסה הזאת. וכמובן, לפי החוק השלישי גם כן, אז על המסה הזאת פועל כוח שווה, אבל בכיוון הפוך. זאת אומרת, הן מושכות אחת את השנייה. כן, אז זה חוק הגרביטציה העולמית, ואנחנו מיד נראה כל מיני תוצאות שלו. אתם אגב מכירים כולם את הסיפור על ניוטון עם התפוח שנפל עליו וכו'. הדברים כן, זאת אומרת אולי התפוח נפל עליו, אבל קשה קצת להאמין שניוטון ישב, נפל עליו התפוח ואז הוא קם ואמר F שווה Gm1m2 חלקי 4 ריבוע. הדברים היו קצת יותר מסובכים מן הסתם. אז על כל פנים, זה חוק הגרביטציה העולמית. בואו נתחיל לראות כמה מסקנות מתוך החוק הזה. כבר בכדי לקבל את המסקנה הראשונה, אני חייב להגיד משהו על מה שקורה עם המסות אינן נקודתיות, וכרגע אני אומר רק מה קורה במקרה של כדורים, מה קורה אם המסה היא מסה כדורית. מסתבר שאם המסה היא כדורית, אז אפשר להראות בעזרת משפט שאתם תלמדו אותו כשתלמדו אלקטרומגנטיות, אז אפשר להראות שמסה כדורית פועלת כלפי חוץ, מחוץ למסה. אנחנו עוד נדבר על מה קורה בתוך המסה, אבל מחוץ למסה מסה כדורית פועלת כאילו שהיא הייתה מטען נקודתי שמרוכז במרכז הכדור. זאת אומרת, אם נניח יש לי פה מסה M גדול וכאן איזושהי מסה נקודתית M קטן, והמרחק בין המרכזים, בין המרכז של הכדור והנקודה הזאת הוא R, אז הכוח שהכדור הזה למשל מפעיל על זה יהיה GMM חלקי R בריבוע. וכמובן אם המסה הזאת היא בעצמה גם כן כדורית, אז אותו דבר נכון, כאשר המרחק הוא המרחק בין המרכזים. כן, נניח אם פה יש לי גם כן מסה כדורית שנייה, אז אותו דבר נשאר נכון כשהמרחק הוא המרחק בין המרכזים. זאת אומרת, מסה כדורית היא פועלת כלפי חוץ כאילו שכל המטען שלה הוא מרוכז במרכז. ואת זה כאמור אפשר להראות בעזרת קיים משפט שנקרא משפט גאוס, אתם תלמדו אותו באלקטרומגנטיות, אפשר להראות את התוצאה המסוימת הזאת. אז כרגע אנחנו יודעים את העובדה הזאת, ועכשיו בואו ננסה לרגע להסתכל על מה קורה על פני כדור הארץ. תארו לעצמכם שזה כדור הארץ, ואני מסתכל על איזשהו גוף קטן שנמצא על פניו. מסת כדור הארץ, נסמן אותה ב-ME, E בשביל Earth, כן, כדור הארץ, ואני מסתכל על איזה מסה קטנה שנמצאת על פניו. מה הכוח שפועל על המסה הזאת? הכוח שפועל על המסה הזאת, שימו לב, הוא יהיה G, מסת כדור הארץ, M, חלקי המרחק צריך מהמרכז, כן, אל המסה, זה פועל כאילו שהמסה הזאת היא במרכז כאן, אז חלקי רדיוס כדור הארץ, שאני מסמן אותו ב-R גדול, אולי נסמן ב-RE, גם כן, שרדיוס כדור הארץ בריבוע. זה הכוח שפועל, כן, G
M כפול MM חלקי המרחק, שהמרחק הוא במקרה זה מהמרכז לכאן, שזה רדיוס כדור הארץ והריבוע. אבל מה זה הכוח הזה שכדור הארץ מפעיל על המסה הזאת? הכוח הזה זה מה שאנחנו קוראים המשקל של הגוף. הכוח שכדור הארץ מושך את הגוף שנמצא על פניו, זה פשוט המשקל של הגוף הזה. זאת אומרת, זה הגודל שעד עכשיו קראנו לו MG. כש-G זה תאוצת הכובד על פני כדור הארץ. כן? ומכאן אתם רואים שאנחנו מקבלים את הביטוי עבור G עצמו. כן? תאוצת הכובד או תאוצת הנפילה החופשית. G יוצא פשוט GME חלקי רדיוס כדור הארץ בריבוע. כאשר G כאן פירושו תאוצת הכובד על פני כדור הארץ, וזה שווה לקבוע הגרביטציה העולמי כפול מסת כדור הארץ חלקי רדיוס כדור הארץ בריבוע. אני מדגיש שזה תאוצת הכובד או תאוצת הנפילה החופשית על פני כדור הארץ. מה למשל היה קורה אם היינו עושים את אותו התרגיל ביחס לירח למשל? אז היינו במקרה כזה מקבלים ש-G למשל על הירח, כן, אותו דבר, הייתי עושה אותו דבר, נסמן רק עם M בשביל מון את המסה והרדיס של הירח, הייתי מקבל ש-G מון, תאוצת הנפילה על פני הירח, היא צריכה להיות שווה ל-G כפול מסת הירח חלקי רדיוס הירח בריבוע למשל, כן? שוב פעם, כאשר מדובר בתאוצת הנפילה על פני הירח. מכאן אתם רואים למשל שאני יכול לדוגמה לחלק את שתי המשוואות האלה זו בזו בכיוון הזה, ואני אקבל ש-G מון חלקי G של כדור הארץ שווה G גדול מצטמצם, אני אקבל שזה M מון חלקי מסת כדור הארץ, אני עושה זה חלקי זה, אז יהיה לי, כן, כשאני עושה זה חלקי זה, אז זה עולה למעלה, אני אקבל RE חלקי R מון בריבוע. זה יחס התאוצות. עכשיו, רק ככה שנדע על מה מדובר, אז המסה של כדור הארץ היא פי איזה 81 או משהו כזה יותר גדולה מהמסה של הירח. אז מפה יש לי 1 חלקי 81 נאמר, והרדיוס של כדור הארץ הוא גדול פי רדיוס הירח פחות או יותר פי 4, אז כאן יש לי 16. ולכן מה שאתם רואים זה שתאוצת הנפילה על פני הירח היא 16 חלקי 81 או פחות מחמישית מתאוצת הנפילה על פני כדור הארץ. כן, תאוצת הנפילה על פני הירח היא פחות מחמישית מתאוצת הנפילה על פני כדור הארץ, וזה הסיבה, כן, שתמיד רואים כשנחתו על הירח את התמונות האלה שהם יכולים לקפות הרבה יותר גבוה וכך הלאה, כן, מרגישים יותר קלים, כן, על הירח, כי תאוצת הכובד שהיא קובעת בסופו של דבר את המשקל של הגופים היא קטנה פי משהו בין חמישית לשישית. אז זה אם כך בנוגע לתאוצת התאוצה על פני כדור הארץ. עכשיו, מה קורה אם במקום להסתכל על פני אני מתחיל להסתכל כבר במרחקים מסוימים? זאת אומרת, במקום שהגוף הזה יהיה כאן, נניח שהוא כאן, שהוא כאן כאשר יש לי פה כבר איזשהו מרחק R שהוא שונה מרדיוס כדור הארץ, הוא כבר גדול ביחס לרדיוס כדור הארץ, בין הגוף ובין מרכז כדור הארץ. אז עכשיו רק אמרנו שהכוח שכדור הארץ יפעיל על הגוף הקטן הזה הוא יהיה GME M חלקי המרחק הזה עכשיו בריבוע, נכון? ועכשיו אם לזה אנחנו רוצים לקרוא עדיין המשקל של הגוף הזה, כן, נניח יש לי את הגוף ואני שם אותו, נאמר, בגובה של 1,000 קילומטר מפני כדור הארץ, כן? 1,000 מפני, רדיוס כדור הארץ עצמו הוא איזה 6,400 קילומטר, אבל 1,000 מפני. אני עדיין רוצה לשאול
מה כאילו המשקל של הגוף הזה שם. זאת אומרת, הייתי קורא לזה M כפול איזשהו G-Tag, כש-G-Tag זה תאוצת הנפילה במקום ההוא שהוא בגובה 1,000 קילומטר מפני כדור הארץ. אז אתם רואים שאני מקבל שה-G-Tag הזה הוא מתנהג כמו G-M של כדור הארץ חלקי המרחק הזה ממרכז כדור הארץ בריבוע. זאת אומרת, קודם כל תאוצת הנפילה היא בהחלט תלויה, ותזכרו שאנחנו כל הזמן מדברים מחוץ לכדור הארץ ולא בתוכו. תאוצת הנפילה בהחלט תלויה במרחק ממרכז כדור הארץ, היא תלויה במרחק, היא הולכת וקטנה ככל שאני יותר רחוק ממרכז כדור הארץ, והיא ניתנת על ידי הביטוי הזה, היא תלויה במרחק, היא הולכת כמו 1/ריבוע המרחק. זה אגב אחת הסיבות שכאשר דנו בזריקות למשל על פני כדור הארץ וכך הלאה, אז אמרנו כל הזמן, הדגשתי שאנחנו דנים במרחקים לא יותר מדי גדולים, גבהים לא מדי גדולים, אולי מטרים, עשרות מטרים, מאות מטרים, אבל לא יותר מזה, כי אחרת כבר אני לא יכול להזניח את השינויים בערך של G. כן, אנחנו הנחנו ש-G הוא גודל קבוע, G הוא גודל קבוע, כל עוד השינויים שעליהם אתה מדבר הם לא יותר מדי גדולים, המרחקים שעליהם מדובר לא גדולים. כשהמרחקים מתחילים להיות גדולים, אז G בהחלט משתנה, וכאן אנחנו רואים בדיוק איך הוא משתנה. הערך של G שאנחנו השתמשנו בו היה זה שחישבנו קודם, זאת אומרת כשפה מופיע רדיוס כדור הארץ בריבוע. יש אגב שינויים גם אחרים שקורים ב-G, אבל על אלה אני עדיין לא מדבר כרגע, אני מדבר רק על השינויים בגלל המרחק. אז יש לנו את הדבר הזה. טוב, אז אנחנו יודעים כעת מהם תאוצת הכובד ואיך היא מתקבלת מחוק הגרביטציה העולמי. נעבור כעת ללוח מספר 4. ולפני שאני אוכל להתקדם הלאה, אז אני רוצה לעשות עוד איזושהי מעין הקדמה מתמטית, פיזיקלית הייתי אומר, להכניס דבר נוסף שעד עכשיו אני נמנעתי לחלוטין משימוש בנגזרות ואינטגרלים, אבל בפרק על תנועה הרמונית כבר הכנסנו את השימוש בנגזרת. אני הייתי רוצה להכניס כעת גם שימוש באינטגרל פשוט מסוים, ולצורך זה אני רוצה לעשות את ההקדמה הקצרה הבאה, כי זה מאוד יעזור לנו כאן בפרק המסוים הזה. תראו, היה לנו את המצב הבא, אני מזכיר לכם את איך חישבנו עבודה. עבודה, כאשר היה לי איזשהו גוף ופעל עליו כוח F וקידם אותו מרחק דלתא X, אז העבודה שנעשתה הייתה F כפול דלתא X כפול קוסינוס הזווית ביניהם. כן, את זה למדנו בפרק עבודה. העבודה הייתה הכוח, הרכיב של הכוח בעצם בכיוון ההתק, זה ה-F קוסינוס אלפא. F קוסינוס אלפא נותן לי את רכיב הכוח בכיוון ההתק כפול בהתק. מזה אבל אז הגענו גם למסקנה, אם אתם זוכרים, שאם אני מצייר את F כפונקציה של X, או יותר נכון את F קוסינוס אלפא, את הרכיב של F שהוא בכיוון ההתק, כן, את F קוסינוס אלפא כפונקציה של X, ואם הדבר הזה יש לו איזה מין צורה כזאת, אז השטח מתחת לגרף הכוח או רכיב הכוח בכיוון ההתק כפונקציה של ההתק, השטח מתחת לגרף רכיב הכוח בכיוון ההתק כפונקציה של ההתק נתן לנו את העבודה. את כל זה גילינו עוד בפרק על עבודה ואנרגיה. השטח מתחת לגרף רכיב הכוח בכיוון ההתק כפונקציה של ההתק נתן את העבודה. עכשיו
אני מתאר לי שאתם כבר יודעים, ואם לא אז תדעו בקרוב מאוד, שהשטח הזה, כשמחשבים שטח מן הטיפוס הזה, זאת אומרת, אם יש לי איזושהי פונקציה f של x שנראית כך, אז השטח הזה, השטח מתחת לגרף הפונקציה הזאת כפונקציה של x, זה בעצם האינטגרל של f של x dx. זה האינטגרל של f של x dx, כאשר אם אני מבצע את השטח הזה בין איזושהי נקודה x1 ו-x2, אז זה האינטגרל מ-x1 עד x2 של f של x dx. למעשה זה כמעט, הייתי אומר, זה אחת ההגדרות בעצם של מושג האינטגרל, מבוססת על זה שזה השטח הזה. האינטגרל של f של x dx נותן את השטח מתחת לגרף הפונקציה f של x בין x1 ו-x2. כן? זה האינטגרל. במילים אחרות, מה שאני רוצה להגיד הוא שהעבודה, כשאני מחשב עבודה לפי ההגדרה הזאת, אז העבודה היא האינטגרל של f, כשזה הפעם הכוח dx. העבודה היא האינטגרל של הכוח dx, כאשר מה שהדבר הזה אומר זה בדיוק התהליך שתיארנו כאן. או אני רק אולי צריך להגיד, זה, אני מתכוון פה ל-f קוסינוס אלפא. זאת אומרת, זה הרכיב של הכוח בכיוון ההעתק, האינטגרל של זה dx נותן לנו את העבודה. זאת אומרת, שוב פעם, לשם פשטות אני לא אכתוב לרגע את הקוסינוס, כאשר אני מתכוון שהכוח הוא בכיוון ההעתק, דלתא W זה F דלתא X, ומה שאני צריך לעשות כדי למצוא את העבודה זה לסכם, כן, על, על כל התרומות הבודדות האלה, כן, על כל התרומות הבודדות שנמצאות כאן, וזה נותן לי אז את השטח הזה, וזה כשהסכימה הזאת היא הופכת לסכימה רציפה, זאת אומרת לא לחלוקה לקטעים אלא סכימה רציפה, אז הסכימה הרציפה הזאת היא מבוטאת על ידי האינטגרל הזה. W זה האינטגרל של FD. אולי נדגים את זה עם דוגמה שאתם כבר מכירים. במקרה של קפיץ, שחישבנו את זה גם אז, אבל נסתכל עוד פעם, כן, כאשר אני רוצה למתוח קפיץ למשל, אז הכוח כפונקציה של x הוא נראה kx, הכוח שאני מפעיל, הכוח שאני מפעיל נראה kx, שזה דבר כזה, ונניח שאני מותח את זה מהתארכות 0 עד התארכות x, וראינו כבר שהעבודה שאני צריך להשקיע היא שווה לדבר הזה, וחישבנו אז את השטח של המשולש. אבל איך הדבר הזה מתבצע על ידי ביצוע של אינטגרל? אני צריך לעשות את האינטגרל של f dx מ-0, מהתארכות 0 עד התארכות x. עכשיו, למה שווה f? f בעצמו אמרנו הוא שווה ל-kx. אז יש לי את האינטגרל מ-0 עד x של kx dx. זה האינטגרל שאותו יש לי לבצע. טוב, אבל האינטגרל הזה הוא אינטגרל מיידי, את הקבוע k אני יכול להוציא בכלל מחוץ לאינטגרל, והאינטגרל של x dx זה חצי x ריבוע, אז יש לי k כפול חצי x בריבוע, נכון? חצי x בריבוע, אם אתה גוזר אותו אתה מקבל x, אז האינטגרל של x dx זה חצי x בריבוע, ובגבולות האלה, בגבולות 0 עד x, אז בגבול העליון אני מקבל x, בגבול התחתון אני מקבל 0, ואני מקבל באמת חצי kx ריבוע, שזה ביטוי שאנחנו מכירים, שזה באמת העבודה שאני צריך לעשות כדי למתוח את הקפיץ, כן? או הייתי יכול לעשות במקום מ-0 עד x, מאיזשהו x1 עד איזשהו x2, הייתי מקבל כן את ההפרש, חצי kx2 בריבוע פחות חצי kx1 בריבוע, וזה באמת ההפרש באנרגיות הפוטנציאליות שיש, שעצורות בקפיץ, ולכן זה באמת העבודה שאני הייתי צריך לעשות. אם כך, הדבר שאני כרגע מדגיש הוא שאם יש לי
W שהוא איזשהו, יש לי F שהוא פונקציה של X, W העבודה זה האינטגרל של F DX. טוב, איך הדבר הזה נכנס כאן? הדבר הזה נכנס כאן באופן הבא. תארו לעצמכם שיש לי פה איזושהי מסה M1, וכאן יש לי מסה M2, ונניח שהמרחק ההתחלתי בין שתי המסות האלה הוא R1, ואני לוקח את המסה M2 הזאת, וכרגע לשם פשטות אני אקח אותה לאורך הקו הישר הזה שמחבר אותן, וארחיק אותה לאורך אותו קו, וארחיק אותה, R1 זה היה עד כאן, אני ארחיק אותה למרחק R2. פה היה לי את המסה הזאת, כן, M1, אולי אין שום צורך לקרוא להם M1 גדול וקטן, אלא נקרא לזאת גם כן M1 קטן, וזאת M2 הייתה במרחק R1, ואני מרחיק אותה לאורך הקו עד מרחק R2. עכשיו השאלה היא כמה עבודה אני הייתי צריך לעשות בתהליך הזה. כמה עבודה? קודם כל, מה הכוח שאני צריך להפעיל? הכוח שאני צריך להפעיל, כן, כשהיא נמצאת, הכוח באופן כללי שווה ל-G M1 M2 חלקי R בריבוע. כשהמסה הזאת נמצאת במרחק R מזאת, R כללי, אז הכוח שאני צריך להפעיל הוא G M1 M2 חלקי R בריבוע. הוא תלוי במרחק. עכשיו, המסה הזאת מושכת את זאת, אז אם אני רוצה להרחיק אותה, אני צריך להפעיל כוח כזה בכיוון ההוא. עכשיו, הכוח הזה תלוי במרחק. לכן אני לא יכול למשל להגיד שהעבודה שאני צריך לעשות בשביל להרחיק אותה מן המרחק R1 ל-R2, אני לא יכול לקחת איזשהו כוח ולהכפיל אותו במרחק. בגלל שהכוח עצמו תלוי במרחק. אני יכול לקחת את הכוח ולהכפיל במרחק רק אם הכוח היה קבוע לאורך המרחק, אבל הוא לא קבוע, הוא משתנה כאן. אבל מה? מה אני כן יכול לעשות? אני עכשיו גיליתי שהעבודה שווה לאינטגרל של הכוח שבמקרה זה תלוי ב-R, dr. כן? כמו שהיה לנו קודם, f של x, אז f של x dx, האינטגרל של f של x dx נתן את העבודה. כאן יש לי, המשתנה שלי כאן הוא r, האינטגרל של f של r זה f של r dr. או להגיד את זה אחרת, אם אני מרחיק, אם שתי המסות היו נמצאות במרחק r ביניהן ואני הרחקתי אותה במעט מאוד ב-dr, אז העבודה שעשיתי בינתיים היא הכוח שפעל ביניהם, שהיה gmm חלקי r בריבוע כפול ב-dr. dr תחשבו קטן מאוד, כן? אבל עכשיו את התהליך הזה אני צריך לעשות, לסכם עליו בין המרחקים r1 ו-r2, והסיכום הזה, כאשר הסיכום הזה נעשה באופן רציף, זה האינטגרל הזה. כן, יש לי כוח שתלוי במרחק, האינטגרל של F של R DR, כשאני הולך לאורך המסלול, נותן לי את העבודה. ואת האינטגרל הזה אני צריך לעשות ממרחק R1 עד R2 במקרה זה. עכשיו, כמה אני מקבל? את האינטגרל הזה אני יודע לבצע. בגלל שתשימו לב ש-G M1 M2 אני יכול בכלל להוציא מחוץ לסוגריים כאן, ויש לי את האינטגרל של 1 חלקי R בריבוע דעה מ-R1 ועד R2. אבל האינטגרל של 1 חלקי R בריבוע אני יודע מהו, כי זה R במינוס 2, האינטגרל שלו זה מינוס R במינוס 1, זאת אומרת זה מינוס 1 חלקי R. אם תגזרו מינוס 1 חלקי R, תקבלו פלוס 1 חלקי R בריבוע, כן? אם יש לך R במינוס N, האינטגרל שלו, זה פשוט שווה ל-R במינוס N ועוד 1
חלקי מינוס n ועוד 1. זאת אומרת, אם יש לי r במינוס 2, האינטגרל שלו זה r במינוס 2 ועוד 1, שזה r במינוס 1, חלקי מינוס 1, אז זה מינוס. אז בקיצור, זה g m1 m2 כפול מינוס 1 חלקי r, שזה האינטגרל, בין הגבולות r1 ו-r2. ומה פירוש בין הגבולות? אני צריך להציב קודם את הגבול העליון ואחר כך פחות את הגבול התחתון, ומה שאני מקבל כאן זה מינוס, כן, כשאני שם את העליון, g m1 m2 חלקי r2 פלוס, כי להחסיר אני צריך את הגבול התחתון אבל יש לי כאן מינוס, פלוס g m1 m2 חלקי r1. זה מה שקיבלתי. זאת אומרת, בואו נכתוב את זה בצורה סופית. העבודה שלי להעביר אותו ממרחק R1 ל-R2 יצאה מינוס GM1 M2 חלקי R2 פלוס GM1 M2 חלקי R1. כאשר בינתיים במקרה זה אני היסעתי אותו לאורך הקו הישר שהעביר אותי ממרחק R1 למרחק R2. עכשיו תשימו לב שפה אני מגלה איזשהו מין גודל, מינוס G M1 M2 חלקי R, איזשהו מין גודל כזה שנקרא לו EP של R. שיש לו את התכונה הבאה, זה העבודה להביא מ-R1 ל-R2. תארו לעצמכם שהייתי מעביר את זה אגף לכאן, או אפילו כאן, אתם יכולים לראות. העבודה להעביר מ-R1 ל-R2 היא שווה להפרש בגודל הזה עם המינוס בין R2 ל-R1, כן? זאת אומרת, מה שכאן אני קיבלתי זה EP של R2 פחות EP של R1, נכון? העבודה להעביר מ-R1 ל-R2 היא שווה ל-EP של R2, שימו לב, מינוס GMM חלקי R2 פחות EP של R1, זה בגלל שיש פה מינוס אז זה נהיה כאן פלוס, כן? פחות EP של R1 נהיה כאן פלוס. אז העבודה להבין את הגוף מ-R1, מרחק R1 למרחק R2, היא שווה לגודל הזה ב-R2 פחות הגודל הזה ב-R1. עכשיו, הדבר הזה מזכיר לנו משהו, הדבר הזה מזכיר לנו את המושג של אנרגיה פוטנציאלית. עם אנרגיה פוטנציאלית היה לנו את העניין הזה שהעבודה להעביר משהו מכאן לשם היא הייתה שווה להפרש בין האנרגיות הפוטנציאליות הסופית וההתחלתית, ואנחנו אמנם נגלה את זה, עוד אין לנו את כל הנתונים כדי להכריז על זה כאנרגיה פוטנציאלית, אבל אני כבר אומר שאנחנו נגלה שאומנם זאת האנרגיה הפוטנציאלית הכובדית של שתי מסות M1 ו-M2 שנמצאות במרחק R אחת מהשנייה. זאת אומרת, אנחנו נגלה שאומנם זאת האנרגיה הפוטנציאלית הכובדית שיש במערכת של שתי מסות M1 M2 שנמצאות במרחק R זו מזו. אם הסימן מינוס כאן, כאשר הסימן מינוס כאן הוא נובע מעניין של הסכם, שימו לב מתי האנרגיה הזאת היא אפס. האנרגיה הזאת היא אפס כש-R הוא שווה לאינסוף. כש-R שווה לאינסוף, אז האנרגיה הזאת היא אפס. במילים אחרות, האנרגיה הפוטנציאלית הזאת היא אפס כששתי המסות מרוחקות מרחק אינסופי אחת מהשנייה. וזה פשוט עניין של בחירה. אתם זוכרים שלבחור את האפס זה תמיד בחירה שרירותית. אנחנו מחליטים שהאפס שלנו זה כששתי המסות מרוחקות מרחק אינסופי אחת מהשנייה, וזה מה שקובע את האפס הזה בצורה כזאת. ואז כמובן שפה זה יצא שלילי, זאת אומרת כשנמצאות במרחק R זו מזו,
והן מושכות אחת את השנייה, אני צריך להשקיע עבודה בשביל להרחיק אותם למרחק אינסופי אחת מהשנייה. אז אם כשהם במרחק אינסופי יש להם אפס, ואני צריך להשקיע עבודה כדי להביע אותם לשם, סימן שכעת יש להם אנרגיה פוטנציאלית שלילית, וזה המשמעות של המינוס הזה שכאן. זאת אומרת, המינוס הוא נובע מהבחירה שלנו של אפס באינסוף. זאת אומרת, בדיוק צורה הזאת, ולא נניח זה ועוד איזשהו קבוע, נובע מזה שאנחנו בוחרים את האפס באינסוף. טוב, עוד נותר לנו להראות שאומנם הדבר הזה ממלא את כל התכונות שאנחנו דורשים ממנו כדי להיות אנרגיה פוטנציאלית, אבל את זה נעשה כבר בשיעור הבא, וכאן אנחנו נעשה את ההפסקה.